באתי רק לברר משהו בקשר לבני, אלחנן מה? אוי! אלחנן מה? הוא מראה את בכיתה שלך? את לא מספיק מגיבה למה, כן? רגע, הוא לומד, אני לא גמרת את המשפט. הוא לומד בכיתה שלך? מה מעניין את התחת שלי אם גמרת את המשפט או לא? יש פה מקל. הייתם את מי נפטרו? פעמים קורה משהו מעניין. כן, באמצע ששווה את הטקסט.